קיבלנו מרבותינו שההנהגה שהנהיג הקדוש ברוך הוא בצורת שמירתו והשגחתו על העולם מחולקת לשני סוגי השגחות. השגחה כללית והשגחה פרטית. לכלבים יש נשמה? מה פתאום? למה אתה חושב על זה? זה כלב, זה בן אדם? רק על האדם הנהיג הקדוש ברוך הוא את העניין של השגחה פרטית. אלונה מעגן אפה. מי שאינו שומר תורה ומצוות, וקל וחומר מי שאינו יהודי, שגם עליהם אין הקדוש ברוך הוא שומר בהשגחה פרטית אלא בהשגחה כללית. אתה רוצה שתהיה עבודה זרה בבית? מנחם, תקרא את זה. תקרא את זה עכשיו! אתה מבין אותי? אבא. כועס עליי קצת.